הוצאתי עוד מחבלים חיים בבית משפט. אמרנו שאם אנחנו לא נתפוס אותם על חם, אנחנו בחיים לא נפצח את החבורה הזאת. אני אוהב מבצעים כאלה. הם יפים, הם נקיים. אם צריך, אפילו נהרוג את זה שקם להורגן. לא מגיעים, לא מייצרים שלום בשיטות צבאיות. גם בשבילם, דרך אגב, עבורם, גם אני הייתי טרוריסט. כל שנה אנחנו סיכלנו יותר. כל שנה אנחנו השגנו יותר ביטחון. איך זה קרה? אנחנו רוצים ביטחון ומקבלים טרור? פיגוע ההתאבדות הראשון בתוך תל אביב. מאות ואלפים שצועדים. והוא קם בוקר אחד ויורה בראש ממשלה. מישהו לוחץ על כפתור, והפלאפון מתפוצץ. במלחמה בטרור, שכח את המוסר. קודם תחפש את המוסר אצל הטרוריסט. One man's terrorist is another man's freedom fighter. ניצחון זה בסך הכל לייצר מציאות מדינית טובה יותר. זה ניצחון.